Ay, ay, ay. Nati, ¿dónde te ves? ¿Cómo es que te pasó, Tamini? ¿Y lo que te ves? ¿Cómo es que te pasó, Tamini? ¿Cómo es que te pasó? זה הולך את הווידאו של החיים ש... כן, זה מעצבן. טוב, צודק. כל הפעד ביופי, את עושה את זה. את היד, את היד. טוב, טוב. משהו, את כזה בן אדם, כזה בן אדם, איך את מקטרת, איך את מתעצבנת ומדברת, אוש, את משהו, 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 את משהו, משהו, כל הכבוד. You get an A for effort. מעיין מנסה להתהפך. ראית שמה את קרה זה קשה לה? היא עוד לא יודעת להתהפך, היא עוד לא יודעת להתהפך. כי היא מחייכת ליובלי. תראי לנו איך את מתהפכת יפה. כל הכבוד של ג'ונו! בואי, תראי לנו איך את מתהפכת יפה. התעייף?